מדעי החיים הוא למעשה מושג או מונח שמאגד תחתיו את כל הדיסציפלינות שקשורות להתפתחות החיים על פני הכדור שלנו. למעשה מקבלים נגיעה או חשיפה לכל התחומים העוסקים במדעי החיים. החל בקורסי בסיס שכוללים כימיה, פיזיקה, גנטיקה, פיזיולוגיה של צמחים, פיזיולוגיה של בעלי חיים, אקולוגיה ועד לרמות של ביוטכנולוגיה וביואינפורמטיקה, שהם הנושאים החדשים והעכשוויים שנכנסו לתחום של מדעי החיים. התואר הוא בהחלט מהווה בסיס די רחב למגוון של תחומים, החל מעבודה בחברות ביוטק, השתלבות בהמשך לימודי מחקר בכל מוסדות המחקר בארץ. במהלך התואר במדעי החיים עשינו הרבה קורסים שמשלבים גם תיאוריה וגם למעשה. עשינו סיורי שטח, היינו במעבדות, בעצם חווינו את עולם החוקר מחוץ למסגרת ספסל הלימודים. במהלך הלימודים כל סטודנט מחויב לעשות סמינר, ואם הוא סטודנט שיש לו רף נתונים מסוים הוא יכול לעשות גם פרויקט מחקר. זה אומר שאתה חובר למנחה חיצוני מאחד האוניברסיטאות הגדולות, והוא מנחה אותך בעצם איך עושים מחקר. אתה לוקח X זמן של שנה שאתה צריך להציג בעצם איזו עבודת מחקר שעשית. בעצם אתה מוציא פלט שהוא תוצאה מדעית. כבר בשנה הראשונה אנחנו מתנסים במעבדות. אני עשיתי פרויקט מחקר באוניברסיטת בן גוריון, ואם לא הייתי מגיעה למכללה האקדמית אחווה, לא הייתי זוכה באמת להתנסות בדברים האלה. אם אני מסתכל על האפשרויות של לימודי ההמשך, אני יכול לחלק את זה אולי לארבעה כיוונים. הכיוון הראשון הוא המשך לימודי תואר שני ותואר שלישי בתחומי מדעי החיים, תוך שילוב בעבודה מחקרית, עבודת תזה מחקרית. הכיוון השני הוא למעשה אפשרות להשתלבות בתחומים של הוראה, הוראת המדעים. הכיוון השלישי שאפשר להתפתח אליו הוא תוכנית דגל חשובה מאוד שאנחנו מקדמים ומפתחים כאן, תוך שיתוף פעולה עם בית חולים שיבא, תוכנית ללימודי מעבדנות רפואית. והכיוון הרביעי שאנחנו יכולים לחשוב עליו הוא האפיק המעבר לרפואה. הגעתי לאחווה ובאמת הרגשתי שאני הרבה מעבר לציונים. הרמה כאן היא מאוד מאוד גבוהה. באמת המרצים מאוד זמינים לנו, אם זה במיילים, אם זה בשעות קבלה. מאוד אכפת להם ממך, מאוד חשוב להם שתגיע לאן שאתה רוצה. הם יעזרו לך לקבל ולכבוש את היעדים שלך. היום יותר מתמיד אנחנו רואים שילוב של מקצועות מדעי החיים לצד הטכנולוגיה והרפואה. בעצם מי שרוצה למנוע את המגפה הבאה ולהוציא את החיסון הבא, זה יהיה מתוך הלימודים של מדעי החיים.